שלום לכם. יש מקום שכתוב אצל חפץ חיים שזכות לימוד תורה בארץ ישראל היא פי כמה אלפים מזכות לימוד תורה בחוץ לארץ. אותו דבר כתוב גם בספר שער החצר של רבי דוד בן שמעון, מופיע בכמה מקומות. זכות לימוד תורה בארץ ישראל. יש, הייתי כתוב הבן איש חי, זכות לימוד תורה בשבת, כמה מעלתה גדולה. פי כמה מאות ואלפים מאשר זכות לימוד תורה ביום חול. ואני רוצה לומר לכם שזה פשוט, שזכות לימוד תורה בארץ ישראל בשבת, זה תכפילו, נכון? כפול. אבל זכות לימוד תורה בארץ ישראל בשבת, במחנה צבאי, אין עליה. אין עליה. פשוט אי אפשר לתאר כמה זה טוב, כמה זה משמח, כמה זה קדוש, כמה זה מועיל, כמה זה מבורך, כמה זה נותן חיות, עוצמה, כוח, ממש להקים שכינתה מאפרה. זכות עצומה. אז אני יודע שאחרי שבוע שלם של אימונים, ורוצים שבת לישון קצת או לקרוא עיתונים, אחי, 5 דקות. פרק תהילים, אולי חצי שעה, דף גמרא, אולי שעה, שיעור, לא יודע, כמה שיותר. אין לכם מושג כמה טוב זה. ללכת לאוהל, ללכת לבית כנסת, לבד, קבוצה, ממש סוף הדרך. בהצלחה, בהצלחה, בהצלחה.